היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי לכם את הלוק הזה, כולל מדריך לגבות שעירות יותר, ולחלוקת צבעים וערבוב של גוונים קרים על האור, וקיצר חפרתי, אבל זה מלא מידע, ואני מקווה שאתן מעוניינות בו, ושתישארו לראות, ואם זה משהו שנשמע כמו משהו שיכול לעניין אתכן, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז כרגיל אני מתחילה מהפנים, ואני הולכת להשתמש בפודרה שלי של קולורפופ בגוון פייר. תקשיבו, קרה דבר. התחלתי להשתמש בה ממש כמעט כל יום, ולהלן התוצאות. אני ממש גאה בעצמי. כן, והיא פודרה סבבה סך הכל לחורף. בקיץ היא ממש לא מספיק עמידה עליי, אבל בחורף היא ממש סבבה. ואני אשתמש בקונסילר של קולורפופ, ה-Pretty Fresh. זה בעצם, הזמנתי זה חדש מהזמנה האחרונה שלי מקולורפופ, זה בגוון פר 15W, זה בעצם אומר שהוא עם תת גוון חם, W warm, ושהוא מאוד מאוד בהיר, וכמובן במברשות הקבועות שלי, שזה הסקלפטינג של ריל טקניקס, והמברשת הזאת מהסט של ג'וביאס פלייס. אז אני שמה ממש במרכז איפה שבעצם יש את השקע הגדול ביותר שלי, והיום אני רוצה איפור קצת יותר דרמטי, אז אני כאילו כן גם טיפה אקח את זה הלאה וטיפה אוריד את זה למטה, כי אני רוצה להיות קצת יותר מוארת, קצת יותר משחק של אור וצל. חוץ מזה אני אשים במקומות הקבועים, שזה איפה שאני רוצה קצת יותר להסוות דברים, אם זה פיצעונים או פיגמנטציה, כמו שיש לי בחלק התחתון הזה פה של הלחיים, ומסביב לאף, איפה שיש לי קצת אדמומיות. אני כמעט אף פעם לא אשים ממש על האף, כי אני פשוט מוצאת שזה יושב פחות טוב עליי כשאני מניחה חומר ישירות עליו, אבל אני כן טיפה אשים ממה שיהיה לי על המברשת, כדי לאחד קצת יותר את גוון האור, וכמו שאתן, אני מקווה, יכולות לראות, יש פה התאמה די טובה של גוון. אז אני פשוט ממשיכה לטשטש, אני אשים את זה כזה, לא יודעת, הילוך מהיר או משהו כזה, כי אני פשוט מטשטשת. כן, כרגיל, כשאני מסיימת לטשטש עין אחת, אני ישר מקבעת אותה, אני לא מחכה אפילו דקה, כי אני לא רוצה שהחומר ייכנס לי כי אני לא רוצה שזה ייכנס לי לטמטוטים. אני ממשיכה לפדר את שאר הפנים. שמתי כבר פריימר על העיניים, כי חשבתי שאני אתחיל מהעיניים, אבל לא. לברונזר, אני אשתמש בברונזר הזה של The Balm, Take Home the Bronze, כן, ככה הוא נראה. ואני אשתמש במברשת פלאפית, זאת ה-Sheer Blush Brush של EcoTools. אני בעצם מתחילה מעל עצמות הלחיים שלי. אני אוהבת לשים ברונזר בשולי הפנים, במקומות הגבוהים. אני לא אוהבת שזה מגיע נמוך מדי, כי אז אני מרגישה שבמקום להדגיש את מה שאני רוצה להדגיש ולכתב, זה בעצם יוצר את התוצאה ההפוכה, שזה פשוט מוריד כזה את כל תווי הפנים שלי למטה. אז אני מעדיפה שזה יהיה גבוה מדי מאשר נמוך מדי, ואני רוצה שזה ממש ייבלע היטב עם גוון האור שלי, שזה יראה יחסית טבעי. בדרך כלל כשאני עושה איפור, גם אם אני עושה מלא היילייט וקונטור ואת כל הדברים האלה, אני רוצה שהאור לפחות ייראה טבעי ויחסית כמו אור. אני לא אוהבת לשים למשל מייקאפ על כל הפנים, אין לי מייקאפ, אני אף פעם לא שמה. אני פשוט אוהבת שהסקין עצמו ייראה כמו אור בעצם. וזה העדפה האישית שלי, אם אתן לא כמוני או אם אתן מצאתן איזשהו מוצר שגורם לכן להרגיש אחרת או משהו כזה, אז אני ממש שמחה בשבילכן, אבל זה הטיפים שלי למי שרוצה בעצם תוצאה דומה לשלי. ואת כל מה שנשאר על המברשת אני בעצם מטשטשת על האף. לסומק, אני אשתמש בסומק הזה של אסנס, שאני מנסה כבר נצח נצחים. עזבו לסיים, אני רוצה לראות פן, אוקיי? עכשיו אני כאילו לוקחת מלא, וזה באמת עולה על המברשת, ובאמת גם מתרגם לפרצוף שלי, זאת אומרת, זה סומק שהוא לגמרי פעיל, שמיש, אני לא יודעת איך באיזה מילים להשתמש כדי לתאר את זה שאני אשכרה מוציאה חומר ומשתמשת בו, אבל הוא פשוט מסרב להראות את זה, מסרב להוכיח את זה. יש לי אותו שנים, ואני באמת אוהבת אותו, הוא גם נראה עליי טוב, ואני מרגישה שהוא כאילו גוון טוב, הוא מתשטש טוב, הוא לא מת מדי, נו.
לא יודעת, אני לא יודעת, אני כאילו מצד אחד זה כזה, טוב, מצא צומק טוב, למה שתרצי שהוא ייגמר, אבל אני כאילו, לא יודעת, אני פשוט רוצה לראות את כל השימוש שאני עושה בו. אני לא יודעת אם זה הגיוני או אם אתן מבינות, אני מבינה וזה מה שחשוב. אז תודה סומק אסנס, תודה. להיילייט, בניגוד לסומק, אני אשתמש בהיילייט הזה של קיקו, שנפתח מהצד השני כמובן. הוא נראה ככה, תראו, איזה פן יפהפה. אני לא אובססיבית לפנים, אבל אני כאילו יש איזשהו, אני לא יודעת, סיפוק. אני רוצה פשוט לראות שאני, את השימוש שלי במוצרים, ואני רוצה גם, לא יודעת, סיבה לקנות עוד מוצרים, למשל. כאילו, אם כל מוצר שאני קונה נשאר אצלי לנצח עד שהוא מתקלקל, אז מרגיש לי הרבה יותר כמו בזבוז, מאשר אם אני אשכרה רואה את השימוש שלי. אני אשים גם טיפה בזווית הפנימית בצורה מאוד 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 מפוזרת, כי אני רוצה אחרי זה שלא משנה מה אני אשים שם מבחינת הלוק עיניים, זה כזה מין התמזג עם הלוק פנים. וזה היילייט כאילו שאי אפשר להגזים איתו, אבל אפשר לבנות אותו, והוא פשוט, הוא נראה כזה יפה וטבעי, והוא לא מדגיש טקסטורה באור בכלל, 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 בכלל. אוקיי? זה כאילו היילייט וואו. והוא פשוט ההיילייט הרגיל שלהם, כן? זה ההיילייט של קיקו בגוון 0-1, קוראים לזה גלו פיוז'ן, אני כאילו רואה את זה בחנויות והכל, פשוט ההיילייט מהמם. אין לי עוד דברים להגיד על זה. זאת הייתה המברשת ההיילייט הרגילה שלי, F5 של קולורפופ. אני אשים קצת ספרי מקבע, זה של KVD, לשעבר קאט וון די. טוב, אז נעבור לעיניים, ואני החלטתי שבא לי להשתמש היום פשוט בצלליות הבודדות שלי. אז יש לי 4 פלטות פה, אני לא אשתמש בכולן, אבל אני חשבתי שאני אראה לכם פשוט את האוסף שלי על הדרך. אז זו פלטה אחת, זו בעצם פלטה עם הצלליות הבודדות שלי, שהן, אני לא יודעת אם הן הכי אהובות, אבל הן כזה הכי בשימוש, שזה סוג של משהו שמדי פעם אני עושה משנה סדר, מחליפה לפי המוד שלי, לפי איזה צבעים אני נמשכת אליהם יותר. חוץ מזה, יש לי את הפלטה הזאת. הפלטה הזאת זו הפלטה הצבעונית שלי, מין פלטת ריינבואו כזאת. כל פעם שיוצאת פלטת ריינבואו חדשה לשוק ובא לי לקנות אותה, כי לא יודעת, בא לי לקנות את כולן, אתן יודעות? אז אני מסתכלת על הפלטה הזאת ואומרת כזה, טוב, אולי אין צורך. זאת בעיקר מט, יש פה 3 צבעים שהם לא מט, ועוד אחד שזה פשוט גליטר, שזה הגוון, הגוון הזה פה. אבל כן, אז זאת צלית מאוד שימושית, עם פנים ענקיים, לא יודעת, כך יצא. ויש לי עוד 2 פלטות, בעצם אחת חמה ואחת קרה. אני חושבת שאני אשתמש בקרה היום, כי זה מה שבא לי, בא לי כזה כחולים סגולים, שזה בדיוק מה שיש פה, זה סומק של מייקאפ קיק, זה גליטר, וכל השאר זה כזה, שוב, בעיקר מט, אבל יש פה נגיד את הגוון הזה, שאולי אני אשתמש בו, שזה דוח או מהמם עם בסיס כחול וברק סגול, נראה לי שאני אשתמש בו. 2 הצליות האלה חדשות, מהזמנה האחרונה שלי בקולורפופ, 2 הסגולים האלה, אז אני אשתדל להשתמש גם בהם. הרוב פה זה קולורפופ, אבל הרבה זה גם לא. כן, אז זו הפלטה הקרה. והפלטה החמה, שאני לא יודעת אם אני אקח ממנו משהו, זו הפלטה הזאת. יש פה קצת צליות של ליים קריים, שעשיתי להן דיפוטינג, הוצאתי אותן בעצם מהווינוס 2. ונוס 2, יש פה 2 סמקים של מייקאפ גיק, וכן, מלא, מלא, מלא צלויות חמות. אני לא יודעת למה אני אומרת את כל הדברים האלה. קיצר, אלה הפלטות הבודדות שלי. אז אני אתחיל מהגוון הזה פה. אני הולכת על לוק קר, ובדרך כלל כשזה מה שאני עושה, אז אני הולכת על unexpected של מייקאפ גיק, ואני אטשטש אותו יחסית גבוה, גבוה, עד הגבה כמעט. זאת מברשת ממש פלאפית. המברשת היחידה שיש לי של מורפי, אני שונאת את מורפי, אני לא מפחדת, לא מתביישת להגיד את זה. אבל אני רוצה לשים היום הרבה צבעים, אז אני הולכת על משהו מאוד כזה מאושן, ועם הרבה הרבה מקום. אז אני מנצלת גם את המקום פה מתחת לגבה וליד האף, וגם את המקום פה שיש לי מתחת לגבה וכאילו מעבר. אחר כך אני גם אשים כזה חומר על הגבות שלי, ו טיפה יעצב אותן, אבל זו התוכנית שלי לגבי העיניים. בא לי לעשות מין לוק אינסטגרמי כזה משוגע, אתן יודעות של לא יודעת מה, מיליון צבעים ועיניים ענקיות שאין לי. כן, אז בצורה מאוד לא שיטתית, אני פשוט בונה את הגוון הזה, בייסקלי בכל מקום. ואני אקח גם קצת מתחת לעיניים, לא אכפת לי שזה מברשת ענקית. אני עושה פה
טשטוש יחסית נמוך, וזה מה שבא לי היום. נראה לי שאני אקרב אתכם. מקווה שזה בפוקוס. אני עוברת לפלטה של הגוונים הקרים. אני אתחיל מהגוון הזה. זה Backstage של Colourpop. אני הולכת לקחת מברשת של Makeup Geek. זאת ה... נראה לי Soft Dome Brush. לא יודעת, האמת שהיא קצת בשורטת כזה, אבל היא מאוד מאוד חוסה, ויש לה ממש קצה שהוא מגיע לכדי נקודה, וזה מה שאני רוצה. ואני בעצם הולכת לעשות פה סטמפ. עכשיו, למי שקשה לה לעבוד עם צליות כחולות, קחו בחשבון שהאור שלנו הוא לא לבן, אוקיי? זה אומר שברגע שהצללית הזאת פוגשת את גוון האור שלנו, אצלי למשל, בגלל שאני די על הצד הצהוב, אז יצא סוג של ירוק. אז בגלל זה, א', הגוון מעבר הוא חשוב, כי הוא נתן לי איזשהו גוון קר יותר לעבוד איתו, אבל זה לא כזה מטריד אותי. אני כרגע מין מניחה את זה איפה שאני רוצה, ואני אבנה את הפיגמנט הזה, עד שהוא יגיע למה שאני רוצה אותו. ואם זה צללית שהיא לא מספיק פיגמנטית, אז שתדעו שבכחולים צריך לעבוד עם משהו שהוא קצת יותר פיגמנטי. זה הרבה יותר ניכר לעין מאשר כשעובדים עם ירוק או עם סגול, כי הם איכשהו מתמודדים עם גוון האור שלנו יותר טוב מכחול. כחול שהוא נטו כחול, כמו הכחול הזה, הוא פשוט יוצא טיפה ירקרק, ופשוט צריך לבנות אותו. עכשיו, בתור התחלה, אני פשוט מניחה את זה איפה שאני רוצה שזה יהיה, ואני לא יוצאת יותר מדי מהדבר הזה, כי אחר כך אני אשתמש בעוד גוון כדי לטשטש את זה. זאת אומרת שבין הגוון הזה לבין הגוון האחרון, שכאילו בעצם הגוון הראשון ששמתי, לבין הגוון מעבר, הולך להיות עוד גוון. אז אני כרגע מניחה את זה טיפ-טיפה יותר בדיוק, אפילו שזה מברשת יחסית גדולה, יש לה קצה כזה שמאפשר לי לעשות את זה. בגלל שכבר יש לי את הבסיס שלי, אז אני לא רוצה שתהיה נשורת, אז אני תמיד כזה תופחת את השאריות מהמברשת, זה דבר אחד. ודבר שני שאני עושה, אני תמיד מתחילה בתפיחות. אוקיי? כלומר להניח, אני לא ישר כזה עושה את התנועה הזאת, כי זה מה שמעיף חומר. ולמקרה שיש כאן איזושהי נשורת, אז אני ישר מוכנה עם המברשת פודרה שלי. נשאר מעיפה. זה מה שיש לי כרגע, לא להיבהל. את הגוון הבא אני הולכת להניח עם האצבעות. הגוון הבא שאני משתמשת בו זה הגוון הזה. זה גוון, זה סינגל, אני לא יודעת מה השם שלו, מחברה שנקראת יוניק, עם אי בהתחלה, יוניק, כן. זאת יוניק ביוטי, זה כאילו זאת חברת אינדי ממש מקסימה, ויש להם צלליות בודדות, והן ממש טובות. אז זאת צללית דו-כרום, אוקיי, אני שמה על האצבע, וזה בעצם דו-כרום שיש לו בסיס כחול. שנייה, אתן יודעות מה? אני אעשה לכם סוואץ'. אז יש פה בעצם בסיס כחול וברק סגול. אני ממש אוהבת את הצללית הזאת, לא יצא לי להשתמש בה מספיק, בגלל זה די בא לי להשתמש בה עכשיו. אז אני בעצם מניחה אותה פה בתפיחות, וטיפה מטשטשת עם האצבע. וזה בעצם הבסיס הכחול הזה, זה מה שהשתלב לי טוב עם הצללית הכחולה ששמתי לידה. אני הולכת לקחת את המברשת הזאת, פרו בלנדינג בראש של Juvia's Place. יש עליה כבר את הגוון שאני הולכת להשתמש בו, והגוון שאני הולכת להשתמש בו זו הצללית הזאת של Colourpop שקוראים לה KK. עכשיו, זאת אחלה צללית לטשטוש, אבל זאת צללית שכאילו לא נדבקת כזה טוב לעין. אוקיי, אני כבר אומרת לכם. ואני בעצם הולכת ממש בעדינות לעבור פה על כל המסגרת הזאת של מה שעשיתי. ואני טיפה עולה עם הסגול הזה על הכחול, ואני לא עושה תנועות גדולות מדי, כי אני כן רוצה שיהיה ברור שיש שם גם את הכחול וגם את הסגול. עכשיו אני לוקחת את המברשת שאיתה הנחתי את הכחול, ואני לא הוספתי עליה שום דבר, אבל אני רק עוברת על הטשטוש איפה שיש את הכחול בעצם. מקווה שזה היה איכשהו ברור. זה מה שיש לנו כרגע, זה נראה כמו בלגן אטומי, אני יודעת, לא אכפת לי. עם הגוון בייסליין של Colourpop, כן, כמו כל שאר הדברים פה פחות או יותר. אז הגוון הזה, אני הולכת לקחת אותו על המברשת הזאת של Juvia's Place, ולשים אותו בצד הפנימי. זה גוון שהוא טיפ-טיפה שקפקף, אבל זה עובד לי טוב, כי אני רוצה בעצם שהוא יהיה מטושטש היטב. אני עולה איתו טיפה למעלה, ונכנסתי איתו יחסית
יחסית רחוק אחרי שהעין מסתיימת. אוקיי? זה אומר שאני בעצם מגדילה את העין שלי גם החוצה מהצד החיצוני וגם החוצה מהצד הפנימי לכיוון האף. עוד מברשת של Juvia's Place, זאת מברשת מאותו סט, Small Buffer Brush. ולקחתי אותה בגלל שיש לה, היא קצת יותר שטוחה, ואני יכולה להיות איתה קצת יותר מדויקת. אני משתמשת בצלית Eris של Colourpop, שמה קצת על הקצה. מהצד הפנימי, אני בעצם מתחילה להוסיף את זה פה, כיוון ליד הגבה. בעצם מטשטשת עם זה את הגבולות של הצללית הקודמת ששמתי, הכחולה יותר. אני טיפה מושכת את זה חוצה לכיוון הכחולים והסגולים קצת יותר קהים. אז אני אקח את הצללית הזאת, זאת עוד צללית של יוניק, שהגיעה באותה פלטה שקניתי את הצללית הקודמת, וזה גם דו-כרום סגול, מה שיש לי פה, לא כזה רואים, אני מקווה שיראו את זה קצת יותר על העין. ואני לוקחת את המברשת עיפרון של קולורפופ, מניחה את זה פה בפינה הפנימית של העין. ואני טיפה בונה אותה, כי זה מין דו-כרום עם בסיס קצת יותר שקוף. אני חושבת שבצד שבחלק החסר פה, אני חושבת שאני אשים את הצלית הסגולה הפסטלית שהשתמשתי בה קודם כדי לטשטש פה את הכחול. כי אני מרגישה שחסר לי, כאילו שהתפקיד שלה כרגע הוא לא מספיק גדול, ואני רוצה לראות יותר ממנה. אז כדי לנקות את הסיטואציה הזאת, אני הולכת לעשות שני דברים. אני הולכת לקחת את המברשת עיפרון שהשתמשתי בה בזווית הפנימית, ואני לוקחת צללית שחורה. זאת צללית שהייתה באיזה פלטה והוצאתי אותה, גם פלטה של BH Cosmetics. ואני הולכת לקחת את Backstage. אני לוקחת בעצם את שתיהן, ואני אתבול גם וגם, כדי ליצור לעצמי בעצם כחול כהה יותר. ואני הולכת לעבור על קו הריסים ולהקהות פה את הזווית החיצונית כדי לייצר עוד קצת הפרדה בין הגוונים ועוד קצת את הצורה שאני רוצה. והסיבה שאני לא הולכת ישר עם כחול, עם שחור, זה כי אני רוצה בעצם שזה יהיה כחול כהה. אני רוצה שהשחור יכהה לי את הכחול, אבל שזה לא יהיה פשוט שחור פה. ואני גם מחברת את זה טיפה עם האפף התחתון. ואני לוקחת את המברשת שאיתה תשטשתי את הכחול קודם, ואני טיפ-טיפה עוברת פה על החיבור. עכשיו, אני אוהבת את איך שזה נראה, אז אני טיפה אמשיך עם המברשת הזאת, ואכנס עוד טיפה פה לשקע, מעל הסגול ששמתי. אוקיי, יש פה עכשיו איזושהי צורה שהיא קצת יותר נקייה. אז אני אחזור לזה בצד השני. הדבר האחרון שאני אעשה לפני שאני אעשה גבות וריסים, זה לנקות את זה סופית. אני מקווה. ואני לוקחת בשביל זה את הצללית הזאת, זאת Hear Me Out, זו פשוט צללית בגוון העור שלי, זאת גם של קולופופ. ואני לוקחת את זה על מברשת צוויתית, זאת איזו מברשת שהגיעה באיזה פלטה, אני חושבת, לא יודעת. ואני פשוט הולכת לחבק את את הקצה של הצללית. אתן רואות כבר איזה ניקיון זה עושה. משני הכיוונים, גם מתחת לגבה, לא אכפת לי שאני עכשיו שמה צללית על הגבה, כי אני עוד לא בעצם צבעתי אותה, לא מילאתי אותה, לא עשיתי את שום דבר, אז אני יודעת שאני עוד הולכת לסדר את הקטע הזה. כן? פשוט לנקות את הצורה. זה ממש חשוב שהצללית הזאת היא לא תהיה יותר בהירה משמעותית מגוון העור שלי. כאילו אני לא אעשה את זה למשל עם צללית לבנה, כי זה פשוט ייצור לי בלוק כזה גדול של איפה שהנחתי את הצלליות. אני רוצה בעצם שהשלב הזה, הטשטוש הסופי הזה, זה מה שיגרום להכל להתמזג עם העור שלי. אני אקח טיפה מהדו-כרום הסגול שקצת נעלם לי. חזק אותו ואולי טיפה ארחיב אותו קצת יותר החוצה. נעבור לגבות ואני הולכת להשתמש בסבון בתור התחלה, סבון ומים. אז אני לוקחת את המברשת הזאת של ביוטיקר שיש לה שערה בצד אחד, שיש לה בעצם את המברשת הזאת בצד אחד ואת המברשת הזאת בצד שני, ואני שמה קצת מים על הסבון, ועם הצד של המברשת אני בעצם
שמה סבון על הספולי, על המברשת. עכשיו, אני משתדלת לא לשים יותר מדי סבון, כי... כן. כי, לא יודעת, זה מרגיש לי לא נכון לגבות שלי. תמיד שאני שמה יותר מדי, אז זה פשוט כזה מין נוזל לי לכל מקום וזה. אז אני ממש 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 עדינה עם זה. אבל אני חושבת שאפשר לראות קצת הבדל, כאילו אלה קצת יותר מסורקות, אני רואה קצת יותר אבות ובמקום. ואני גם טיפה מושכת אותן למעלה, אז הגבה גם נראית יותר אבה בעצם, באופן טבעי. לג'ל הגבות אני הולכת להשתמש בג'ל הזה של קיקו, זה בגוון מספר 06, קוראים לזה Lasting Eyebrow Gel. עכשיו המברשת הזאת של ביוטיקר היא לא הכי דקה בעולם, שזה קצת בסה, אז אני בעצם לוקחת קצת מהג'ל, אני כאילו מין משטחת את זה ומכניסה את זה היטב לסיבים ומרטיבה קצת את המברשת בצורה שתדביק את הסיבים ביחד וזה כאילו הופך להרבה יותר דק, אני לא יודעת אם אתן יכולות לראות. ואני מסוגלת ליצור ממש שערות. אני בעצם מעריכה קצת את הגבה. ומוסיפה בעצם מין שערות קטנטנות. ואני משתדלת לעשות את זה בכיוון הצמיחה של הגבות, אז הגבות מלמעלה בעצם צומחות כלפי מטה. אז אני לא אצייר פה גבה החוצה, אוקיי? אלא למעלה אני אתחיל אותן מהקצה העליון של הגבה ואמשוך את זה כלפי מטה. כי זה הכיוון צמיחה של כל השערות שליד זה. אז זה מה שיגרום לזה לראות טיפה יותר טבעי. לא שאני אומרת שמשהו שאני עושה פה הוא טבעי, כן? כשאני אומרת שהברונזר נראה יותר טבעי, או שהגבות נראות יותר טבעיות או משהו כזה, יחסית לאיפור, כן? פה מלמטה אז אני אעשה שערות שהולכות כלפי מעלה. איפה שאני מרגישה שכזה יש לי טיפה, לא יודעת, רווח או משהו כזה, אז אני אחתים גם שם קצת חומר. אוקיי. עכשיו רק להתאים את זה בצד השני. זה רק מראה לכם שאפשר לקחת כל מברשת הכי זולה ופשוטה ולעשות איתה דברים עם טכניקה מסוימת שפשוט יעשו את העבודה. יש איזו מברשת ממש דקה שאני חומדת אותה כבר מלא זמן של סיגמה, אבל כאילו אני לא כזה צריכה אותה. כאילו יש לי את הטכניקה שלי ואפשר לגרום לדברים לעבוד. עכשיו אני גם עושה מגע סופר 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 עדין, אומייגאד, זה היה כל כך לא במקום. אומייגאד. פספסתי לגמרי. טוב, אני אנקה את זה אחר כך אולי. כן. קיצר, מה שרציתי להגיד זה שאני עושה מגע סופר עדין, כי זה עוד משהו שעוזר לזה, זה עוד משהו שעוזר לזה לראות דק. אני ממש מרגישה שאני כאילו מוסיפה שערות. איפה שאני רוצה אותן, במקום פשוט לצבוע, שכשאני עובדת עם העיפרון הגבות, אז אני כזה צובעת. וואו, זה היה ארוך וקשוח, אני הולכת לשים מסקרה הזאת, הלאש פרינסס הירוקה של אסנס, המסקרה הקבועה שלי. וואו, המסקרה הזאת כבר די מיובשת, אני די צריכה אחת חדשה. יש מסקרה שהייתן רוצות שאני אנסה, אם אנחנו כבר מדברות על זה. אני מרגישה שעם הריסים ועם הגבות הכל נראה הרבה יותר נורמלי, לא יודעת, הרבה יותר טייט. וכן, זה גם טיפה לא מושלם, אני לא מושלמת, הכל בסדר. אז זה הלוק שלנו כרגע. הוא לא מושלם, אבל הוא די קול ומרובה צבעים, או שני צבעים. ואני הולכת לנסות את הגלוס הזה של קולרפופ, זה הלוקס גלוס, ובדיוק לכלכתי אותו במסקרה, אז הוא ללא ספק שלי. וזה בגוון Just Cuddle, כן? ואני מודה שניסיתי אחד אחר שלהם, קניתי כזה צמד ברכישה האחרונה שלי, ותקשיבו, זה היה דביק, Jesus fucking Christ, אוקיי? עכשיו זה, כן, אתן רואות שיש כזה מין שובל, וואו, אין, זה גלוסים סופר דביקים, אני לא מבינה מי החליט שזה לא דביק, כאילו כזה כתוב non-sticky בכל מקום, הם מריחים ממש טוב, אבל הם דביקים, וואו, הם מריחים כזה קצת כמו מוקה, טופי, קפה כזה, וואו, מריחים מדהים. טוב, אז אני אשים, זה מין גוון הפרסקי כזה, האמת שאולי זה פחות מתאים ללוק שלי. אז השני שהזמנתי זה, שהוא פשוט קצת יותר ורוד, עדיין יש לו כזה מין גליטר זהוב,
אולי גם את זה אני לא אשים. אוקיי, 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 אחרון. זה גם אבל רכישה חדשה. זה הלקס ליפסטיק מסדרת דיסני. זה בגוון של סינדרלה. תקשיבו, אני מתה עליו. זה מין ורוד קר כזה, סגלגל. מושלם. אז אני אשים אותו כזה בתפיחות. לא. אבל אני אתשטש אותו. כן, אני אוהבת את זה. ומעל זה אני אשים את הגלוס. עכשיו אני מסתכלת על זה, זה באמת ורוד די חם, אבל תכלס מכמה שניסיתי אותו, יו, אתן לא מבינות, כאילו תראו, אתן רואות איזה, והוא, זה כזה דביק, אני לא מבינה, אני לא מבינה למה, למה, למה לעשות את זה? יו, זה מריח טוב. תקשיבו, זה דביק בטירוף. עכשיו אני לא ניסיתי עדיין את הגלוסים האלה, בלי כלום, כאילו בזכות עצמם. זה נראה לי לוק גם קצת יותר קיצי, כזה רק גלוס, אני לא יודעת, זה כזה, ככה המוח שלי עובד. זה מרגיש לי יותר קיצי. אז אני לא יודעת להגיד לכם עדיין כאילו כמה הגלוס הזה עמיד בזכות הדביקות שלו, כי אם הוא סופר עמיד, אז אני אבין למה הוא סופר דביק, אתן מבינות? כן, אבל מאוד מבריק, חמוד. הגלוסים של פנטי הרבה יותר אהובים עליי, כאילו אני כבר אומרת לכן, ויש לי, היה לי את הגלוס בום המקורית, הפנטי גלו, והוא עבד באיזה מעבר דירה, וכאילו שנים לא ראיתי אותו, אז אני חושבת שאני אזמין לי אחד חדש, כי פנטי עושים משלוחים לארץ, ולצערי גיליתי את זה. כן, אבל אלה, זה ממש לא תחליף, הם סופר דביקים, ראו זהרתן. שיער מבולגן, שיער מבולגן. מולי עוד שיער מבולגן. זהו, אז זה הלוק בעצם. אני מקווה שנהנית לשחק איתי קצת עם הצלליות הבודדות שלי. אני ממש אוהבת את איך שזה יצא, זה בדיוק מה שרציתי, משהו כזה חורפי ואפל וקר וכחול וסגול. בדיוק כזה לתקופה הקצת יותר גשומה שנופלת עלינו. איכשהו כל סופה שיוצא גשום, אתן שמות לב, כאילו זה מה זה חוצפה. בכל אופן, לקראת האביב אני אעשה אולי לוקים קצת יותר כלילים, קצת יותר פסטלים, אולי גם משהו כחול וסגול, אבל עם וייב הרבה יותר אביבי. אז אם זה משהו שאתן מעוניינות בו, רק תגידו לי. וזהו, אני יודעת שזה יצא סרטון על הצד הארוך יותר, אבל לא נורא כזה. אז אני מקווה שנהנתן מהסרטון. אם נהנתן, תעשו לו לייק, זה תמיד מאוד מאוד עוזר לי. ואם אתן חדשות פה, זה זמן מעולה להירשם. אני מעלה כל מיני תכנים לערוץ שלי. עכשיו אני הולכת לצלם עוד סרטון שהוא אחר לגמרי. אז שווה להישאר, אולי, אם בא לכן. זהו, אז נתראה בסרטון הבא.